למה לי לחיות עוד? שום דבר כבר לא חשוב. למה כל כך מר לי ושחור לי ועצוב? איך פתאום פריז כולה לבשה מן מסכה? למה היא לועגת כשאני כאן רק בוכה? העיר הזאת שקרה, היא בת שטן שחורה, כל דלת נסגרה, עיר מלדוז בוכה. או נאון צהבהב, קליינט שבא לשכב, שתק, דפק, עזב, עיר מלדוז בוכה. רק רוצה לשכוח, לא רוצה שום זיכרונות, לא רוצה לראות ברחובות שום חתונות, לא, גם לא רוצה להתפלל בכנסייה, אין לי שום תקווה, כי התקוות זה אשליה. רק הוא נשאר בלב, רק הוא מול כל כאב, אליו הגוף רעב, עיר מלדוס טיפשה. אם רק איזה נס, אם רק איזה נס יחזיר אותו בשר ודם, אז אני ארוץ לכנסייה של נוטרדאם, אם אני אשמע אפילו הד רחוק מאוד, כל שאנזליזה יפרח וכל פריז תרקוד. יעופו זיקוקים, פקקים מבקבוקים, וכל אחד יסכים, עיר מלדוס חזרה. דגלים בכיכרות ואין